מסופר בגמרא על הגוי דמה בן נתינה. פעם אחת ביקשו חכמים לסחור איתו באבנים יקרות לבית המקדש, בעסקה גדולה מאוד, והיה המפתח של תיבת האבנים מונח מתחת לכרית של אביו, ואביו ישן היה. נזהר דמה בן נתינה על שנתו של אביו, ואמר לחכמים, איני יכול לעשות עמכם את העסקה, כי אבי ישן, ואיני רוצה להעירו. אחרי שנה נתן השם שכרו, שנולדה לו פרה אדומה בעדרו. נכנסו חכמי ישראל אצלו, אמר להם, יודע אני שאם אני מבקש מכם כל ממון שבעולם, אתם נותנים כדי שאמכור את הפרה. אבל אין אני מבקש מכם, אלא אותו ממון שהפסדתי בשביל כבוד אבא. מדמה בן נתינה נלמד, כיבוד הורים כיצד, גם במאמץ וקושי, לכבדם ללא דופי. מקצה העולם ובכל מקום, בכל שעה וזמן, כל היום, טורחים, עמלים, דואגים, מתאמצים ועובדים, מחבקים. את כל כספם וזמנם משקיעים, גם באמצע הלילה עדיין ערים. מי? כמובן, אלו ההורים, אבא ואמא היקרים. ואנחנו הילדים שאת הורינו כה אוהבים, נבוכים, מתביישים כמעט, רוצים להשיב להם אפילו מעט. כיצד? להחזיר ממש אי אפשר. כי כל מה שניתן כטיפה מן הים. מה נוכל בכל זאת? אנחנו יכולים פשוט להודות, לחשוב על תודות, להיות מתאמצים ועסוקים, להיות טובה מכירים ומוקירים. לחשוב תודה זה למצוא את הדברים שעליהם אפשר להודות. זה בעצם מחשבות שבטוב שבמשפחה שלי מתמקדות. הארוחה או המשחק שקיבלתי, הטיול ממש בזמן הנכון, החיוך, האמירה, התמיכה שנתנו לי תחושת ביטחון, ועוד הרבה מאוד דברים שכשאני חושב עליהם עכשיו, אני לא מבין איך ביומיום הם נראים כמובן מאליו. וכאשר אני חושב תודה, אני מרגיש נהדר. הלב מתרחב, ואני פשוט נהיה מאושר. מרגיש תודה עמוק בפנים, ושאני ממש במקום הנכון. מרגיש שזכיתי בהורים הכי שווים במזרח התיכון. אז איך מביעים את התודה הגדולה? איך מוכירים בתחושה עמוקה? מתאמצים מאוד בכיבוד ההורים. לשמוע ולציית תמיד זוכרים. במאור פנים ממלאים בקשות, רוצים מאוד להגשים שאיפות. דואגים בכל מעשה וצעד קדימה להרוות בנחת את אבא ואמא. וכשהלב מלא תודה, אפשר שיר להקדיש, אפשר גם לצייר תמונה, אפשר לאפות עוגה או לקנות מתנה, אפשר בפתק לכתוב תודה,
או להביא זר מפרחי העונה. אשת חיל, אבא אומר לה, ואני איך אספר לה, איך אומר לה שאני אוהב אמא שלי. גם בלילה, גם ביום, גם בבכי, גם בצחוק, לא מריח מודה כל יום לאמא שלי. אביא לך פרחים, אמא שלי, מכל הלב אשיר לך, אמא שלי. אביא לך פרחים, אמא שלי, את כל החיים, אמא שלי. תנו רבנן, 3 שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא, אביו ואמו. בזמן שאדם מכבד את אביו ואת אמו, אמר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליהם כאילו דרתי ביניהם וכיבדוני.